שאתה עושה פה? את פייה? כן, ומה אתה? זה חלום? ברור שזה חלום. מתי פעם אחרונה דיברת עם פייה? נכון, בכלל אין פיות. בום, הרגת פייה. עכשיו אתה מרוצה? אני מצטער. מה אתה עושה פה בכלל? לא יודע, אני פתאום התעוררתי פה, אין לי מושג. בכל מקרה, אתה חייב ללכת מכאן. למה? אתה לא זוכר שיש לך 1,000,000 דברים לעשות? איזה מיליון דברים יש לי לעשות? אולי להתכונן למופע סיום שלך, גבר? שיט! המופע סיום! מתי הוא בכלל? ב-29/5 כמובן. 29/5? זה עוד שנייה וחצי כאילו, זה ממש קרוב. ברור שזה ממש קרוב. אז תפסיק לחלום, ולך כבר. אני הולך. תודה לך. תודה לך. להתראות. ביי. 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 אני הולך. ביי. ביי רואים, ביי. בהצלחה. ה-29/5, אידיוט!